ראוט זה בעצם קבוצת נ"צים שיוצרים ביחד תוכנית טיסה. נוכל לראות ראוט על ידי הקווים בין נקודות, ולחיצה על RT ראוט נוכל לראות את הראוט שנבחר, כרגע Alpha, ואת הנקודות בראוט. כאשר למטה זה הנקודה הראשונה ולמעלה זה נקודה אחרונה, End מסמן סוף הראוט. איך נוסיף נקודה לראוט? נלחץ על RTE, נבחר, קודם כל נעשה זום, נחפש את הנקודה, נלחץ על RTE, Add, נעשה סלול לנקודה, נעשה Cursor Enter, נוודא שנקודה נבחרה, ואם נרצה להוסיף אותה לסוף הראוט, נלחץ על End, ועכשיו נקודת 12, הנקודה האחרונה בראוט Alpha. הנה Alpha, הנקודה האחרונה היא 12. איך נשנה ראוט? נלחץ על RTE, RTM, נבחר ראוט חדש, נגיד בראבו, ושוב נלחץ על RTM, עכשיו אנחנו בראוט בראבו, שהוא איגוד של נקודות אחרות. איך נעשה ראוט חדש? RTE, RTM, New, ונבחר נגיד דלתא, ראוט נקי, ושוב RTM. ונבחר נקודות כרצוננו, Add, Point, אפשר אפילו במקלדת, נגיד אני רוצה את 1 לבחור, אני ארשום Waypoint 1, ונלחץ על End, עוד פעם Point, Add, Waypoint 2, נלחץ על End, עכשיו נהיה לנו קו, עוד פעם Point, Waypoint 3, Enter ו-End. עכשיו נוצר לנו ראוט חדש, ראוט דלתא.